6 שנים התמודדנו, מינימום 20 אשפוזים. התאשפזתי 9 פעמים, להתאשפז אף פעם זה לא קל. ממש קשה לבן אדם להיות באשפוז, תאמין לי, אני לא מאחל לאף אחד להיות במקומות כאלה. באתי למאוחדת ואני צריכה שתצילו את הילד, תעזרו לי. הפרויקט נרקם בעצם מתוך הסתכלות על כך שיש לנו אוכלוסיית מטופלים שהמערכת בגדול די ויתרה עליה. מדובר במספר קטן יחסית של מטופלים, אבל מטופלים שבסופו של דבר מהווים נטל מאוד משמעותי מבחינת התשומות שהקופה צריכה להשקיע בהן. והמחשבה הייתה שדווקא לאוכלוסייה הזו, מתוך תפיסה של חזון, לראות איך אפשר לקחת את האוכלוסייה הזו ולהחזיר אותם בחזרה לתוך מסלול החיים. כאשר אנחנו ניגשים לפתרון בעיה חברתית מורכבת, קודם כל אנחנו צריכים להבין את המהות הכלכלית של אותה בעיה, מה העלות שלה, מה התועלת שמייצר הפתרון שלה. אנחנו מבינים איך למדוד את האימפקט שנוצר מפתרון אותה בעיה חברתית, את האימפקט החברתי, תוך שימוש בניתוח דאטה וכלי דאטה מתקדמים. על הקבוצה של המטופלים מאוד מאתגרים, שהיו משתחררים מהמחלקה, לא היה להם את היום שאחרי. ובדיוק שם אנחנו נכנסנו כאן ובנינו תוכנית שנותנת להם את המחר הזה. המערכת היום היא מערכת שיודעת יותר מגיבה, פחות פרואקטיבית. וכאן אנחנו בעצם משנים קצת את תפיסת העולם. זאת אומרת, אנחנו רואים את המטופל, אנחנו מזהים את הצרכים ואנחנו פונים אליו. SFI מפעילה היום 10 פרויקטים של Pay for Success, מה שידוע יותר בכינוי אג החברתי, כאשר הכסף חוזר למשקיעים בתלות ברמת ההצלחה. כלומר, ככל שתהיה יותר הצלחה בפרויקט, יהיה יותר החזר למשקיע. אנחנו בקבוצת SFI מסתכלים על פרויקטים חברתיים מתוך תפיסה תוצאתית. כל דבר מבחינתנו מסתכלים על מדד התוצאה בסוף, על מדדי הביניים ועל השיפור המתמיד של ההתערבות לאורך זמן. אנחנו חברה שמפעילה מגוון מאוד רחב של שירותים רפואיים ושירותים שמאופיינים בטיפול במרחב הביתי ומגוון רחב של שירותים בתחום של בריאות הנפש, בין אם זה טיפול קצר טווח כמו אשפוז בית פסיכיאטרי ובין אם זה טיפול שהוא יותר טווח ארוך כמו שעשינו בפרויקט הזה במסגרת האג"ח החברתי. הרעיון הוא למצוא את המסגרות שמתאימות לכל אחד, בדיוק ליכולות שלו, לצרכים שלו, לרצונות שלו, וגם לגרום לו להתמיד בזה. שבעצם היה פה צוות קבוע, שהיה מורכב ממנהל מקרה, שהוא בדרך כלל עובדת סוציאלית, מדריכה חברתית ופסיכיאטר, שליוו את המטופל. אנחנו לפי הצרכים גם הרחבנו את הצוות הזה לסקטורים נוספים, כמו אחיות, כמו מרפאים בעיסוק, כמו דיאטנית. אז בעצם דאגנו לספק לכל אחד את מה שהוא צריך, מתי שהוא צריך, והייתה פה מסירות יוצאת דופן. אתה מקבל רופא, אתה מקבל אח, אתה מקבל מדריך, אתה מקבל עובדת סוציאלית, תרופות, אתה מקבל הכל. זה כל כך הרבה דברים שכשבן אדם נמצא שהוא לא מקורקע, נקרא לזה, אז יש כאלה שמחזיקים אותך פה, אנחנו פה איתך, אתה לא לבד. התוכנית נתנה שייכות לחברה, שהוצאנו אותם זכויות להוסטלים ולדירות, שאני כמו כולם, שאני יכול, שאפשר להאמין, שהחיים הם מקום בטוח. ואז שהפכנו את החלום למטרה, זה נכנס להם ככה כאורח חיים. באמצע הדרך היו פתאום מטרות חדשות שעלו. וכשהזכרתי להם את המטרות ההתחלתיות, אז הם אמרו, זה לא חשוב כבר אפילו. פה כל התוכנית היא הייתה אחרת, של הסתכלות ממש פר בן אדם, מה הוא זקוק. הקשבה מאוד גדולה לצד השני, ולא רק מה אנחנו יודעים, וכל פעם יותר לצרכים שלה. הצלחנו להחזיר את האמון של המשתתפים, קודם כל בעצמם, במשפחה שלהם, בקהילה שלהם, והצלחנו להפיח בהם תקווה. אני חושבת שגם כשמסתכלים ומדברים עם המשתתפים ומדברים עם השותפים שלנו, כולם בהתרגשות מלאה מרגיש ששיפרנו את החיים שלהם באופן משמעותי. הצלחנו לשנות באופן דרמטי את החיים לאותם מטופלים, זה דברים שילכו איתם לכל החיים. מלבד זה שבמשך 1.5 שנה היינו שם לצידם, ובאמת הצלחנו למנוע את האשפוזים. חלק מהמטופלים האלה עברו 10 אשפוזים. אחרי כמה חודשים מתחילת התוכנית, התאשפזו רק 1/3 מהם בכלל. כלומר, זה צמצום ממש דרמטי של האשפוזים. ראינו את השינוי הזה, שהוא חל כמעט, הייתי אומר, באופן אקספוננציאלי בתוך המפגשים האלה. זה אירוע מרגש. זה מאוד לא מובן מאליו, כי זה לא ילדים, זה אנשים בוגרים. ולשנות התנהגות של איש בוגר להתנהגות יותר בריאה, מבחינה פסיכיאטרית זה ברמה של נס. מחברים את האימפקט הכלכלי עם האימפקט החברתי, זאת באמת תוכנית מאוד מאוד מוצלחת.
הפרויקט השיג מטרה אפילו הייתי אומר מעל המצופה. ואני חושב שכרגע החזון שלנו וההזדמנות שלנו היא לקחת את השיטה ולעשות מה שנקרא סקלביליטי, זאת אומרת להעלות את מספר המטופלים ברמה הלאומית דרך אגב. ואני הסכמתי לזה שהם יעזרו לי. נכנסנו לתוך תוכנית האנדימן והתקדמנו, וברוך השם סיימנו את התוכנית. כי הצגנו מטרה והשגנו אותה. הם בעצמם, במילים שלהם, הגדירו את זה כפרויקט שהוא מציל חיים. שעוד 2-3, אני מקווה, אצליח בלימודים ואני אוכל להיות נווד דיגיטלי. הם נתנו לי כלים להסתדר. היום מאז לא התאשפזתי. קודם כל, תודה רבה על ההזדמנות. אני לא רק מקווה, אני באמת מאחלת שכל אחד יזכה לקבל את התוכנית הזאת. יותר ביטחון, יותר רוגע בבית. השגנו את המטרה. אם יש בן אדם שיש לו אפשרות וניתן לו לקבל את השירות הזה, נקרא לזה מתנה. אני חושבת שהגיע הזמן לחשוב על תוכניות שיוצאות ממה שמקובע כבר לא מעט שנים, והתוכנית הזאת אני חושבת שהיא ההוכחה שאפשר אחרת, ושכשעושים אחרת יש הצלחות יותר טובות.